מה, אז בואי נחזור על השאלה שלך בקצרה. את שואלת בזוגיות, האם צריך שהם יתאימו אחד לשני, או שצריך שהדרך תהיה משותפת, נכון? כי מה אמר הרבי? הרבי אמר, אתה יודע, אנשים חילונים, אני אפתח את זה, בסדר, אנשים חילונים, הם כדי שיאהבו אחד את השני, הם צריכים שתהיה ביניהם התאמה, שאהבו את המקצוע אחד של השני, שאהבו את התכונות אחד של השני, שהם תחומים המשותפים. אבל אחד היתרונות, במרכאות, או היוצא דופן שיש ביהדות, שברגע שיש לך חזון משותף, אז אתם לא חייבים להסכים על הכל. מה שחשוב, שאתם מסכים על הדרך. נכון? עכשיו את שואלת מה אנחנו אומרים על זה. עכשיו תסתכלו. אמרנו את השאלה? כן. עכשיו תראו איך עובד העולם. שאלה נובעת מנפרדות, תמיד. מה זאת אומרת שאלה נובעת מנפרדות? כדי שתהיה שאלה, חייבים להיות לנו שני דברים שונים. כי אם לא היו שני דברים שונים, לא הייתה שאלה. עכשיו, מה שני הדברים השונים? תפיסה אחת אומרת שהם צריכים להסתכל אחד על השני וצריכים להתאים. תפיסה שנייה אומרת, לא, הם לא צריכים להסתכל אחד על השני, צריך שתהיה להם דרך משותפת. עכשיו, את שואלת, מה, בעד זה, נגד זה? אבל כל השאלה שלך נובעת מכך שאת עושה הפרדה בין שהם מסתכלים אחד על השני, לבין ששניהם מסתכלים על הדרך המשותפת, נכון? זה בעצם מה שאת שואלת. זאת אומרת, מה חשוב יותר? תשובה. מצד אמת אין הבדל בכלל בין הדברים האלה, כי זה אותו דבר אבל בצורות אחרות. כל בני האדם בעולם מסתכלים תמיד על מה שהכי חשוב להם. אלא מה? שאצל הבן אדם דתי הכי חשוב לו, זה מה יהיה בעולם הבא. ולכן, כמו נגיד ששני אנשים מקימים עסק, למטרה כלכלית בלבד, נגיד אחד נגיד פלסטיני ואחד יהודי, ונגיד שהם רוצים להרוג אחד את השני, אבל הם מקימים עסק, ולמה הם עושים עסק משותף? בשביל הכסף. כי מטרת העסק זה להרוויח כסף, הם רוצים כסף, אז הם שוכחים את האינטרסים למען הדרך, נכון? עכשיו, אבל למה זה קורה? כי בעצם זה משרת את מה שהם באמת רוצים. בסופו של דבר, כולם בזוגיות, אתה מחפש את מי שמשרת הכי הרבה את האינטרס שלך. מה זאת אומרת? נגיד אצל הדתיים, שבן אדם אומר, אני רוצה את העולם הבא, זה הביזנס שלו, יש לו ביזנס. הוא עכשיו צריך לאסוף לעולם הבא כמה שיותר מצוות, כמה שיותר זכויות. זה הביזנס שלו, זה העסק שלו. אז הוא אומר למישהי, את יודעת, אני מקים עסק שבו אני עכשיו צריך לקנות כרטיסים בגן עדן למקום יותר טוב. את יכולה לספק לי את האופציה הזאת? אומרת לו, כן, אני אתן לך ללמוד תורה, אני אעזור לך לגן עד. הוא אומר, אם את תעזרי לי שבעולם הבא יהיה לי עולם הבא יותר טוב, אז בשביל הביזנס אני מוכן, לא אכפת לי מי, את לא אכפת לי זה. אבל בתכלס, זה לא שהוא אוהב אותה. עכשיו, גם אם הוא היה מסתכל עליה, גם אצל החילוני, גם אם אין לו עולם הבא, בסופו של דבר אתה תמיד עושה בשביל האינטרס שלך. אתה בסוף רוצה משהו מסוים, ומי שמשרת אותו הכי הרבה אתה עושה את זה. כל מה שהוא בעצם אמר, שאצל הדתיים במרכאות, יש לך מטרה שהיא מעבר לחיי העולם הזה. אבל בסוף, רגע, אבל בסוף אין הבדל. בסופו של דבר אתה נמצא עם הבן אדם בשביל המטרה, זה לא משנה לעצור את הגלגל. את מבינה? מה הבנת? כי את ניסית להציג את זה כשני קונטרסטים. הנה, יש לנו אחד חושב על הדרך, ואחד חושב על העובד. אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון, כי שניהם... עכשיו תבינו. כל שאלה... תתרכזו משהו בלוגיקה. כל שאלה בעולם... תחכי. כל שאלה בעולם... נובעת מהנחת עבודה של נפרדות. תמיד. תמיד חייב להיות שני הפכים כזה. עכשיו, מה שאתה, אם אתה רוצה לדעת את האמת, תמיד תחפש אם בכלל יש נפרדות. אם תתבונן מספיק, תראה שאין נפרדות. שהצד הזה והצד הזה, שניהם לבושים של משהו שלישי אחר. יש אחד, דבר אחד שהוא מחליט אם הזוגיות תהיה טובה או לא, ופעם אחת הוא מתבטא בכך שעכשיו טוב לך איתו, ופעם אחת הוא מתבטא בכך שאתה חושב שמחר יהיה לך טוב איתו. אבל זה בסוף זה אותו שיקול. זה לא שני שיקולים שונים. ברור שכל דבר שאנחנו עושים, ולא משנה אם אתה דתי או לא דתי, אתה עושה את זה בשביל שיהיה לך טוב. כן. אוקיי? אז פה אין פה עניין של באמת זה לא סותר, אבל מה שכן סותר... מה שנראה כסותר. מה שסותר. מה שנראה לך כסותר. בעינייך זה נראה סותר. אולי בעינייך זה לא סותר. תגידי, מה שנראה לי כסותר. אני אומרת... מה זה נראה לי? זה אולי זה לא סותר. אולי מה לך יותר שכל היא מבינה שזה לא סותר. רגע, תן לי להסביר את עצמי בסוף. אנשים, בפועל, רואים במציאות
דברים שעובדים ויש דברים שלא עובדים, כן? זאת אומרת, נגיד אם... לדוגמה, כן. או, אז מה השאלה? דוגמה, אני נותן דוגמה לזוגיות של חילונים לעומת זוגיות של דתיים. אם למשל מסתכלים על זה... שניים עובדים כל זמן שיש אינטרס. כן, אבל למה זה סותר? כי אם בן אדם... למה זה סותר את מה? הדרך, הדרכים סותרות. אוקיי. מבחינתי, אתה אומר שזה אותו דבר, כי שניהם פועלים על פי אינטרס. מבחינתי, הדרכים סותרות. למה? כי פה החילונים ממוקדים, הוא ממוקד בה, היא ממוקדת בו, ואז מתישהו יימאס להם. ושם, אצל הדתיים, הם מתחברים לנצח. אני אסביר לך מה, רגע, תעצור, רגע, תעצור. תעצור, תעצמו, מה אתה לחוץ? תעצור, תעצור, את צודקת, תקשיבי. תקשיבי, כל מה שהם אמרו זה טעות. בסדר, עכשיו תקשיבי, אני אסביר את השאלה, אני אסביר את מה שאמרת יותר טוב. את אומרת, בעולם הזה... זה לא לומד, זה לא יאמן. מה? לא לומד. אתה לא לומד. לא לומד. כן, אתה לא מקשיב, אתה לא מרוכז, אתה בטוח. סוף עוד יום אחד אולי תבין. הנה יפה, עכשיו תסתכל. תתרגזי. את אומרת משהו כזה, בעולם הזה יש אינטרסים סופיים. מוגבלים. אבל בעולם הבא, מתי תסיים את האינטרס שלך? עוד טריליון שנה. דיינו אף פעם לא תסיים אותו. בגלל שאף פעם לא תסיים אותו, לכן תמיד יישארו ביחד. נכון. עכשיו, זה נכון בעיקרון. זה נכון. למה זה נכון? אם המטרה שאתה בזוגיות היא כדי להשיג אינטרס שהוא מאוד גדול, ושאין שום סיכוי שתסיים להשיג אותו אף פעם, אז כל זה, אז ממילא הזוגיות תמיד תשרת את האינטרס, ואז אתה תמיד תישאר בזה. לדוגמה, לדוגמה, נגיד שותפות שמקימים בעסק. אז אם המטרה היא להרוויח מיליון דולר, אז שתסיים את המיליון דולר, אתה יכול לפרק את העסק. אבל אם המטרה היא להרוויח כמה שיותר כסף, אז אתה יכול לפרק את העסק. כל זמן שהמטרה שלך זה להרוויח כמה שיותר כסף. כל זמן שלא תשתמע עם האינטרס. כל זמן שעדיין האינטרס שלך נשאר לבחן שאתה עושה. עכשיו, בחברה הדתית, מה שקורה במרכאות, זה שכאילו האינטרס גדול מטובת הצדדים. נכון? זה כאילו כמו שאומרים, טובת הארגון קודמת לטובתך כעובד. מה ארגון רוצה, מה אלוהים רוצה, זה מעל מה אני רוצה, מה אלוהים רוצה, אלוהים רוצה שלא נתגרש, לא נתגרש. נכון, זה נכון. כן, ממש. ברמה עובדת, זה נכון. ואם זה חילונים? השאלה היא. אז הם, הכל עוד עם האחר. רגע, שנייה, רגע, רגע, קודם כל. רגע. כל עוד רגע, אני נותן. רגע, חכי רגע, שנייה, חכי. אבל קודם כל זה אומר שבעצם הם שם, לא בגלל שהם אוהבים בכלל, יש להם סוג של אינטרס. אין להם שום קשר אליהם, יכול להיות שהם בכלל שונים אחד את השני, אבל אלוהים אמר שאני צריך לאהוב אותה, אז אני אוהב אותה. עכשיו, יש לזה יתרון, לא בחסות. בדרך כלל מה שקורה זה שגם אהבה מתפתחת. את אומרת משהו אחר. אני רואה שנוסחה. אני הבנתי, את אומרת משהו אחר. חכי, חכי. רגע, חכי. אל תעני, את איתי, תקשיבי. הנוסחה, קודם כל שאת אומרת, הנוסחה עובדת, השאלה לפי איזה קריטריונים החליטו שהיא עובדת או לא. את אומרת משהו אחר, את אומרת מבחינה סטטיסטית, ככל ששני בני אדם נמצאים יותר זמן ביחד, ככה הסיכוי שבסוף שהם ירצו להיות אחד בחברת השני, קודם כל זה לוקח להם הרבה זמן להכיר. כי בחברה החילונית במרכאות, אם אין לך אינטרס מיידי, אתה שר מפרק, אז אתה אומר, רגע, אבל אם רק הייתי נותן לזה צ'אנס והייתי איתה עוד שנה, שנתיים, היינו מכירים ואולי מתפתח משהו. זה גם נכון עד כאן, זה נכון. עכשיו, את אומרת, זה יותר עובד. עובד לפי איזה קריטריון, עובד לפי קריטריון, נגיד שלא מתגרשים. עכשיו, נניח שאף אחד לא מתגרש בחברה הדתית, נניח. האם זה אומר שהזוגיות עובדת? עכשיו, נניח שהזוגיות עובדת, אני אלך על הכן. אבל מי אמר שהזוגיות צריכה לעבוד? מי אמר שהאידיאל הוא שהזוגיות תעבוד? אולי האידיאל הוא שיהיה לך טוב עכשיו ושלא תצטרך לסבול 3 שנים כדי לאהוב מישהו? השאלה, השאלה, מה... לא משנה, בהנחה, אנחנו דיברנו, את לא דיברת, אנחנו דיברנו. לא. אני דיברתי. אמרתי בהנחה, בהנחה שנאמר, שזה נמדד לפי אם התגרשת או לא. נניח שזה נמדד לפי זה. מה זה קשור לאהבה? אני בא להגיד, תקשיבי, מה שאני אומר זה בעצם כל מה שאת אומרת. מה שאני אומר, את אומרת, זה עובד השיטה. השאלה היא עובד לפי איזה קריטריונים, השאלה מה אתה רוצה להשיג. זאת השאלה בסוף, מה אתה בסוף רוצה להשיג? אם אתה לדוגמה רוצה, נגיד, לדוגמה, להתקרב לאלוהים, אז יכול להיות שבכלל אם אתה דתי, אתה מתקרב לאלוהים יותר, אבל אם אתה, נגיד, לדוגמה רוצה יותר להכיר את עצמך, אז יש דווקא יתרונות בזה שאתה לא חושב לטווח ארוך. לדוגמה, בן אדם שעובד לטווח ארוך, אז הרבה פעמים הוא בדרך עושה בדברים שהוא לא רוצה בשביל לטווח הארוך. אבל אם הוא חושב לטווח קצר, אז ככל שאתה חושב לטווח יותר קצר, ככה אתה
עושה דברים שיותר חשובים לך לעכשיו. אבל אנשים בונים זוגיות לכתחילה כי הם רוצים, אם תגיד להם מראש שהם יתגרשו אחרי שנתיים, אולי הם לא יתחתנו, כאילו אנשים מתחתנים. תסתכלי שזה יהיה לטווח ארוך. תסתכלי. קודם כל, אם היית שמה לב, אנחנו קודם פה אמרנו משהו אחר, לדוגמה. דיברנו על זה שלפעמים בן אדם אומר, אני מוכן להגיע לזה לשלוש דקות ולעזור. למה? כי לשלוש דקות זה שווה. יש הרבה אנשים שאם הם יהודים מראש, הם יישארו שנתיים, הם לא רוצים. הוא אומר, אני רוצה רק לשלושה חודשים. יש גם שיקולים הפוכים. הכל לפי מה שאתה רוצה. אם מראש אתה מגדיר, אני רוצה לטווח ארוך, אז שם מבחינה סטטיסטית, יש סיכוי שזה יהיה לטווח יותר ארוך, אבל יש גם את החסרונות. אבל זה ברור. אבל יש גם חסרונות. אם זוגיות, הם לא רוצים להתגרש לכתחילה. זה ברור. שרואים את זה לטווח ארוך, בטח שזה ברור, מה אף אחד לא רוצה להתגרש? בואי נניח שאת צודקת, תקשיבי. כולם רוצים אהבה נצחית כזאת. לא, רגע, תעצרי. תעצרו, רגע, תעצרו. מה, רוצים להתגרש? תקשיבי, רגע. תקשיבי, קודם כל אלה שאומרים לך את זה. אתם אומרות את זה מתוך... את רוצה להקשיב? תקשיבי שנייה, תקשיבי. שימי לב למה שאת אמרת. את אמרת, הם רוצים לטווח ארוך כי הם כולם רוצים לחוות אהבה או משהו כזה, נכון? נצחית. עכשיו אני מסכים איתך, הם כולם טועים, הם מבלבלים את המוח. כל אחד ואחד פה היה מת להכיר מישהו סלש משהו, שהוא אהב אותו לנצח ושהוא לא יצטרך אחר כך לחפש עוד פעם. הם רק מכחישים. לא, אני אומר רוצים, אבל יכולים לרצות גם מישהי לבינתיים לאהבה של שנתיים. למה לא יכול להיות שהיא טועה? למה לא יכול להיות שהיא טועה? רגע. זה האידיאל כאילו. רגע, למה לא יכול להיות שהיא רק טועה? כי כולם שמרו... לא, כי היא מבטאת דבר אמיתי. ברמה הממשית שלנו, אתה אומר לפעמים עדיף להיות בזוגיות מקסימום שנה. אבל היא מבטאת צורך אמיתי, הבן אדם. שאלה. לא, לא, שאלה. מה, צורך אמיתי של כל בן אדם? תקשיבי שנייה. הצורך הוא של כולם. הצורה שבה משיגים את הצורך, זה שונה. היא חושבת שהיא תשיג את זה זוגיות. ואת אומרת, אני צריך משהו אחר. כל אחד ואחד בעולם מחפש להכיר משהו שהוא לא יתפחד ממנו לעולם, שיהיה לו את זה טוב. את כל הרבה מחפש. משהו. ולא מצומצם. משהו, מישהו. מה שאתה רוצה, אני גם שבסוף שיהיה משהו. אבל הדבר הזה, רגע. אבל הדבר הזה, תראו, תסתכלו, כל אחד ואחד פה, שאומר שמבחינתו האידיאל זה זוגיות לשלוש שנים, חמש שנים, 20 שנה, מה צריך לעשות? מי שאומר את זה, אתה לא אומר את זה? אז זה לא רלוונטי אליך, יפה. עכשיו, מי שאומר את זה, בתוך תוכו הוא אומר את זה כאילוץ. כי הוא לא מאמין הוא אומר, אין אפשרות, אז טוב, אז עדיף כבר ל-20 שנה ולא מעבר. אבל כל אחד ואחד היה מעדיף... זהו, אני איתך בקטע הזה. כל אחד ואחד היה מעדיף שיהיה מראש אופציה להערכה. כן. שיהיה אפשרות שגם אתה לא צריך לבדוק את האופציה להערכה, זה יישאר לך למצוא, לא? היה, אז בגלל... לא שאלה. היה עוד זה, אם מישהי... אבל אני אגלה לך סוד, זה גם לא קיים בעיקרון. לא קיים בצורה המצומצמת. מה, זה לא קורה? מה זאת אומרת? בצורה המצומצמת זה לא קורה. רגע, עכשיו שנייה, אני מסכים. חברים, תקשיבו בבקשה. שנייה. אני אחזור על הטיעון שלך מההתחלה. היא טוענת טיעון פשוט. היא אומרת כזה דבר. כל בן אדם ובן אדם מלכתחילה רוצה למצוא אהבה שתימשך כמה שיותר זמן, ואם אפשר שהיא גם תגדל, זה גם טוב. בסדר עכשיו? זה מסכים? איזה שאלה? עוד לא שאלתי שאלה. אתה אומר מה היא אומרת, והיא לא אומרת את זה. אז היא תגיד שהיא לא אומרת את זה. תגיד, אני לא מבינה שהיא אמרה את זה. אני לא מבינה שהיא אמרה את זה. אז מה את מבינה? רגע, תעזבי, לא משנה מה היא אמרה. את מסכימה מה שאמרתי? אני רוצה לשאול שאלה. את מסכימה מה שאמרתי? כן. יפה, עכשיו בוא נתקדם. את מסכימה שזה מה שאמרת? יפה, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו תסתכלי. היא טוענת טיעון כזה. מה היא אומרת? היא אומרת, כל בן אדם רוצה להשיג ברמה הבסיסית בתוכו, רוצה למצוא משהו שהוא יאהב אותו לתמיד, ושזה יגדל וכו' וכו' וכו'. לא, שיואב שיהיה בזוגיות. אני הוספתי את שגם האהבה תגדל. מה אכפת לה שגם האהבה תגדל? עוד יותר טוב. ושגם כל פעם שהיא גם תרגיש שזה חדש. אבל הרעיון שזה יש זוגיות גם. חכי, אבל זה מה שאני בא להגיד. את לא מקשיבה. והיא אומרת שהיא מכירה את האופציה הזאת דרך זוגיות. אוקיי, עכשיו, הטיעון שלך אומר שכדי שבן אדם ישיג את זה, הוא צריך להשיג את זה בזוגיות. זה מה שאת אומרת.
זה מה שאמרת, בזוגיות משיגים את זה. הוא יכול להשיג את זה בכל זה. אני אומרת שמה שאתה אומר, זה דבר שאנשים בדרך כלל מנסים להשיג אותו בזוגיות. נכון, נכון, עד כאן נכון. עכשיו, מה איתו נתון? רגע, שנייה, שנייה, אני אשאל את השאלה. תראו, אנשים אלה כתחילה שלפחות התמימים, אלה הצעירים שעוד לא התאכזבו מהחיים, שהם רוצים להכיר זוגיות, הם מבחינתם לנצח נצחים. כמו עכשיו שהיה סיפור שלשום עם הנסיך, שהוא התחתן איתה, אמרו לו תעשה הסכם המון, כי יכול להיות שתתגרש, אמר לא, אין מצב שמתגרש. בסדר גמור, ילד קטן, תמים, אין מצב שנריב, לא יכול להיות שנריב, וכל כך הרבה אנשים ראו שהתנשקנו, פתאום שלא נחשב. בסדר גמור, אוקיי, עכשיו. עכשיו תסתכלו, עכשיו, היא אומרת כזה דבר, בהנחה שאנשים מחפשים את זה דרך הזוגיות, ומתוך זה שאנחנו מבינים שאם יש לך מטרה לטווח ארוך, נגיד בחברה הדתית, שיש לך איזו מטרה לטווח ארוך שאתה לעולם לא מצליח למלא אותה, ואז היא בעצם מדביקה אותך שם בזוגיות הזאת לתמיד, אז אולי זה אומר שעדיף לבן אדם, הנה מצאנו דרך, אתה רוצה לחוות עושר בשלמות נצחית, אהבה, מה שאתה צריך לעשות זה להאמין באלוהים, למצוא זוגיות. ואז אתה בעצם, גם, ואז קיבלת בעצם זוגיות שממשיכה לתמיד. ואז פתרנו את כל הבעיות, גם יש לך זוגיות שממשיכה לתמיד. ומה שהדביק אותך לזה זה אלוהים, זה מה שאת אומרת. נכון? כן. עכשיו, הבנו? רגע, אני רוצה להוסיף על זה. אבל מה הבעיה בזה? אני רוצה להוסיף על זה. כן, מה את רוצה להוסיף? זה בדיוק מה שאתה עומד להגיד. שהבעיה בזה זה שאולי הם לא אוהבים אחד את השני. לא, לא, אני לא הולך להגיד את זה. לא, מה אכפת לך? ואתה לא אוהבת אחד את השני, אבל טוב לך. אני אומרת... לא, אני אומר לא. גם אם הם לא אוהבים אחד את השני, אבל טוב לך. אתה חושב שאתה אוהב, אתה חי בתחושה של אהבה. זה לנצח סבבה, מה אכפת לך אם זה באמת או לא באמת, אבל אתה בתחושה. אני אומרת שאהבה זה בכלל לא דבר ש... כאילו, הנה, עכשיו אנחנו אוהבים... יש בזה בעיה אחרת, תקשיבי. אהבה תמיד הולכת... לא משנה, לא משנה. תקשיבי, תקשיבי, אני מבין אותך. עם היחסי גומלין... אתה לא מכיר. שאנחנו... לא, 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 לא. תקשיבו, לא. אתה עדיין לא לומד. לא לומד, לא יאמן. אבל אתה אמרת שאנחנו פה לא קוראים את זה בצורה מצומצמת. ומה התכוונת? שאמרת את זה. זה משהו לחכי, בסדר? מה שאמרתי, אמרתי שאתה לא יכול לחוות אהבה אינסופית כלפי ישות מצומצמת. אלא אם כן אתה באחדות, אבל אז אתה כבר לא צריך את המצומצמת. אתה גם במצומצמת, כאילו אתה לא תלוי במצומצמת. זה משהו אחר. אז הבנת מה אמרתי? אתה לא יכול לאהוב אהבה אינסופית ישות מצומצמת. כן. למרות שזה לא נכון, כי בדבר ויפוחו אתה כן נכון. אבל עכשיו תסתכלי. בואי נניח שתסביר עכשיו עוד 10 הסברים למה הזוגיות הזאת שלהם יותר טובה, והנה גם מצאנו את הנוסחה שזה יימשך לתמיד, וזה מילה לצורך הרגשי וכו' וכו'. אבל יש בזה בעיה אחת, שלא תמיד האמונה שלך באלוהים גורמת לך להרגיש טוב. נכון, אם אתה מאמין באלוהים וזה מטרה משותפת, אז נכון שבאמת אולי... סידרת את עצמך מהצד הזוג, יכול להיות. ונניח שזה באמת היה ככה, כי בפועל זה לא באמת ככה. יש, עכשיו, אבל למה זה לא באמת ככה תמיד? כי יש לזה עלות. העלות היא שאתה צריך להאמין באלוהים. מה, זה אין עלות. זה שאתה לא רוצה לראות את הבן אדם הזה בבוקר, ואת אומר אני איתו כי אלוהים אמר לי, זה גם כן עלות. נכון. נכון, יש לזה תועלת גדולה, שאתה נמצא עם אותו בן אדם, שאתה לומד להכיר אותו, מה שאתה רוצה. אבל שזה גם עלות. מבינה? עכשיו, זה לא מושלם, נכון, יש בזה הרבה יתרונות, לכן הרבה אנשים נשארים דתיים, כי יש בזה הרבה יתרונות. אבל מצד שני, גם הרבה אנשים דתיים כן מתגרשים בסוף, למה? כי האלוהים פחות חשוב להם האינטרס שלהם. זאת אומרת שיש לזה גם חסרונות. אם על זה רק יתרונות, אז כל מי שהיה דתי לא היה מתגרש לעולם, ולא היה רב לעולם, ולא היה מתווכח לעולם, כי אלוהים אמר אסור לריב. אז למה בכל זאת ערבים? כי יש לזה יתרונות, נכון, ויש לזה גם חסרונות. את הבנת? תסבירי מה הבנת. הבנת. ראית, הסכמתי עם כל מה שאמרת, אבל הוספתי לך עוד משהו, תסבירי. אבל אז, אם אתה מאמין באלוהים... לא, אני רוצה לספר. קודם כל תסבירי, מה הבנת? איך זה בעיקר? קודם כל מסבירים, אחרי זה מוסיפים. שאם בן אדם מאמין באלוהים, אז הזוגיות שלו, יש לה סיכוי להמשיך לטווח ארוך. נכון. אבל העלות היא בעצם להאמין באלוהים, כי לא תמיד. זה עלות גדולה מאוד. להאמין באלוהים זה עושה לך טוב.
זה עלות מאוד גדולה. זה עלות גדולה מאוד, כי כל החיים שלך מנותבים על פי המדינה. אם נגיד אני, והיא צריכה להיות כל כך חזקה, עד כדי כך שכשמישהו מקלל אותך, והוא דשן איתך בלעד, אתה צריך להסכים להיות איתו, כי הוא יאמר לך, שיש לזה יתרון. אתה אומר, זה אמונה בלעים כל כך חזקה, שאני אפילו מוכן לשאול עם מישהו שמקלל אותי. למה? מצד שני, מצד שני, אבל יש לזה גם עלות, שאתה לא יכול... זה אסור להתגרש. אבל עתידים... לראה זה גם יש לזה גם עלות. קחי אותי לדוגמה, קחי אותי לדוגמה. תקשיבי, אם אני נגיד עכשיו הייתי מתחפש לדתיים, הייתי לוקח את השכל הזה לדתיים, הם היו מכתירים אותי למשיח השלישי או הראשון, מה שאת רוצה. אומרים, כזה חכם, איך הוא יודע, איך הוא מבין. אבל יש לזה עלות. העלות היא שאני לא יכול לראות טלוויזיה, לא יכול לנסוע להם בשבת, לא יכול... יש לזה הרבה עלות. והעלות הזאת לא שווה לי את התועלת שיכול לי מזה, הבנת? זה הכל. יש לזה הרבה תועלת, אבל יש לזה גם הרבה עלות. נגיד הרב עובד יוסף, יש לו תועלת גדולה. מה התועלת? שכולם מעריצים אותו, שזה וזה, אבל מה העלות? שהוא כל היום עובד בשמלה. זה עלות גדולה. זה לא עלות קטנה. טוב, הבנו את הנושא הזה. אז אני עכשיו רוצה... כן, הנושא הזה. אני רוצה להגיד... אז לא משהו, רגע, כן, בנושא הזה... אני רוצה גם להגיד עוד כמה דברים, נכון שאני... רגע, בנושא, על הדבר הזה, הבנו...